שלום לכולכם, יום רביעי של פרשת בו. אני מתחיל לקרוא מרביעי. ויאמר משה, כה אמר אדוני כחצות הלילה, אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בכור בכור בארץ מצרים, מבכור פרעה יושב על כיסאו עד בכור השפחה אשר אחר חיים, כל בכור בהמה, והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, אשר כמוהו לא נהיית, כמוהו לא תוסיף, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, למאיש ועד בהמה למען תדעון, אשר יפלה אדוני בין מצרים ובין ישראל, ירדו כל עבדיך, אליי וישתחוו לי לאמור, ואתה וכל העם אשר רגליך, ואחרי כן יצא מעם פרעה בחור יף. אמר אדוני אל משה, לא ישמע לכם פה למען רבות מופתי בארץ מצרים, ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעה, ויחזק אדוני את לב פרעה, ולא שלח את בני ישראל מארצו. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון בארץ מצרים, לאמור החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון הוא לכם, לכל אשר נדברו אל כל עדת ישראל, לאמור בעשור לחודש הזה, יקחו להם איש, זה לבית אבות, זה לבית, וממעט בית, מהיות נשא, ולקחו שכנו הקרוב אל ביתו במכסת נפשות, איש לפי אוכלות, חוסו על השא, שתמין זכר בן שנה יהיה לכם, מן הכבשים ומן העיזים תיקחו, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו, ושחטו אותו כל ילדת ישראל בין הארבעים, ולקחו מן הדם נתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף על הבתים, אשר יאכלו אותו בהם, יאכלו את הבשר בלילה הזה, יהיה שום מצות, על מרורים יאכלו, אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש, שואל קרעה ועל קרבו, ולא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר באש, תשרופו, וככה, אוכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, ומקלכם בידיכם, אכלתם אותו בחיפזון, קודש פסחו לאדוני, עברתי בארץ מצרים, בלילה הזה, ויקיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, וכל אלוהי מצרים, עשה שפטים אני אדוני, והיה אדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את אדם ופסחתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית, והכותב בארץ מצרים, והיה היום הזה לכם לזיכרון, וחגותם אותו, חג לאדוני לדורותיכם, חוקת עולם, תחגו, שבעת ימים ממצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, תהי, כל אוכל חמץ, ונחתה הנפש ההיא מישראל, יום הראשון עד יום השביעי, ויום ראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכה לא תעשו, יעשה בהם, אך אשר יאכל לכל נפש, ולבדו יעשה לכם, ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם, הראשון ב-14 יום לחודש בערב, אוכלו מצות עד יום ה-21 לחודש בערב, ועת ימים, שאור לא ינסה בתיכם, כי כל אוכל מחמצת, מניחתה הנפש ההיא מידת ישראל, בגר ובאזרח הארץ, כל מחמצת, לא תאכלו בכל מושבותיכם, אוכלו מצות,
טוב, יש לנו פרשה ארוכה ומרכזית מאוד ביהדות שלנו, כמו שנדבר. אבל קודם נזכיר כמה דברים שקשורים לנצח, יום רביעי כנגד הנצח. באופן כללי, כפי שכבר דיברנו לא פעם, שלושה ימים הראשונים הם היסודות, הן של המידות, מיום רביעי, החצי השני של השבוע, יוצא החוצה, אפשר לומר, מגוף המידות שהם חסד גבורה תפארת, מתחיל להיות יותר תכליתי, יותר קרוב למציאות. גם בפרשת וארא, המכות מתחילות ביום רביעי, כאשר קודם זה היה בעצם הכנות, ולענייננו גם מכת בכורות קובעת ברכה לעצמה, והיא התכלית של כל המכות, וגם כאן יש רביעי, מתחילים תכליס, לגמור את העניין, להוציא לפועל את כל מה שהיה עד עכשיו במידה מסוימת בגדר הכנה. לכן כתוב שנצח זה, זאת אומרת, מנצח מתחילה יציאה לבר, יוצאים החוצה. ולכן הפועל יוצא, מופיע כאן הרבה פעמים, החל מהפסוק הראשון, אני יוצא בתוך מצרים. בהמשך יש בפסוק אחד, פסוק ח', שלוש פעמים, וירדו כל עבדיך אליי, השתחוו לאמור תה, אתה וכל העם אשר ברגליך, ברגליך, רגליים, זה נצח ועוד, ואחריכן אצא, ויצא מפרעה בחר יף. שלוש פעמים לשון יציאה. כן? וכביכול הקדוש ברוך הוא יוצא מעצמו, מנסתרותיו, כדי להופיע, להתגלות בתוך מצרים ולהיפרע מקליפת פרעה ומצרים. כאן בעצם יש גם את הנצח לשון התנצחות, את ההתנצחות החזיתית של משה במצרים, וירדו כל עבדיך אלה אליי. בקיצור, הוא גומר את הזה, כאשר פרעה בעצמו אמר, לא רוצה לראות אותך יותר, פרעה יצא מהכלים, באותו מעמד, משה באמת מודיע לו על המכה האחרונה, ובאמת לא הוסיף לראות פניך, אני לא אבוא אליך, אתה תבוא אליי, אתה תקבל את פניי, אתה תרוץ אחריי כדי לבקש שאנחנו נצא ממצרים. בכל אופן, בקטע שלנו, יש בעצם את תכלית התורה. החודש הזה לכם, ידוע מה שרש"י אומר, בתחילת התורה, לא היה צריך להתחיל את התורה מבראשית, אלא מהחודש הזה לכם. במידה מסוימת, כל התורה עד עכשיו, הייתה בגדר הכנה, תכלית. לביצוות, מתחילות כאן, מצווה ראשונה, זה החודש הזה לכם, ראש חודשים, שבעצם, למה זה כל כך חשוב? בעצם מה התוכן של המצווה הזאת? התוכן הוא זמן יהודי. תדעו לכם שיש זמן שלכם, יש תאריך רגיל, טבעי, אפשר לומר, לפי סדר עונות השנה, קודם כל יש זריעה ואחר כך קצירה והכל דואך בסתיו ומתחיל שוב לתאריך של הגויים, או בצורה אחרת זה מתחיל מראש השנה, אבל אצלנו יש זמן יהודי שמתחיל מניסן. הרב אמר פעם שאם היית רוצה, נגיד שאתה פוגש יהודי שעלה מרוסיה ולא יודע שום דבר, ליהדות, ואתה רוצה לומר לו בדקה אחת, אתה רוצה לומר, לתפר לו על יהדות, מה תגיד לו? פשוט תיתן לו לוח, ותגיד לו, תדע לך, שליהודים יש לוח, שנה זמן אחר,
כמובן דרך זה הוא יגיע לכל החגים ולכל המצוות. זמן יהודי, תאריך עברי, זה דבר מאוד מאוד חשוב, שיהיה זמן יהודי, וזה בעצמו אומר שזה ראשית חדשה, כי תאריך עברי, בגימטריה בראשית, יש בראשית ברא אלוקים, ויש בראשית החודש הזה לכם, שיש זמן יהודי. זה החודש הזה לכם, לטובתכם, להנאתכם, לכם, כך נדרש בדרך כלל, החודש הזה מלך, ראש השנה למלכי ישראל, למלכות ישראל, ונלמד מיציאת מצרים, שמונים למלכי ישראל דווקא, מחודש ניסן. בכל אופן, יש לנו תאריך עברי, אבל במושג הזה של החודש, יש, חוץ מהעניין הכללי של תאריך עברי, יש את המצווה הראשונה של קידוש החודש. זאת אומרת, שאתם מקדשים את החודש, כזה ראה וקדש. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כולל גם עיבור שנה דרך אגב, חללים את השבת, שראה את החודש, את הירח החדש, בזמנו, כלומר ביום 30 של החודש הקודם, אז הוא מחלל שבת, יכול להיות שמאות אלפי אנשים רצים לירושלים בעצם יום השבת, כדי שבית הדין יקדשו את החודש בזמנו, ככה זה נקרא. בזמנו, הכוונה ברגע הראשון שזה אפשרי. השאלה היא, למה זה כל כך חשוב? כן? יש רק שתי אפשרויות, או שהחודש הוא בין הקודם 29 או 30. אם לא היום, אז מחר, מה זה כל כך משנה? למה צריך לחלל שבת על הדבר הזה? מה זה כל כך משמעותי? ובמה זה באמת מאפיין את הלוח העברי, שהוא, היום אנחנו מקדשים על פי הראייה, על פי הלוח, אבל במקור כמובן, מקדשים על פי הראייה. למה הדבר הזה כל כך חשוב, שבגינו מחללים שבת וזהו? אז כפי שהסברנו לא פעם, יש שתי אפשרויות איך אתה חי את חייך, כן? האם אתה לוקח את הזמן, ואז אתה מתייצב נכון לקראת הזמן, ואז השעה משחקת לך. בעוד שאם אתה מניח לזמן לפעול לבד, אז דברים קורים עליך, ואתה מוריד את הראש, והשעה, הזמן עובר עליך, אבל אתה לא לוקח חלק פעיל בעיצוב של מה שיקרה. אלו שתי האפשרויות של ראש החודש. אם תשימו לב, אז כל החודשים הטובים, וחודשים כאלה, הם חודשים מלאים. לא בגלל שהם מלאים הם טובים, אלא בגלל שהם התקדשו בזמנם. כלומר, שהחודש שעבר היה חסר, ותפסנו את הזמן, וקידשנו אותו, ואז החודשים טובים, יש את החגים, בזמנים האלה, חוץ מיוצא מן הכלל, חודש אב, שהיה צריך להתקדש בזמנו, בגלל הזנחה, אז קרו כל מיני אסונות, החל מגזרה על אבותינו, ואחר כך החורבנות ועוד ועוד. זה מהחודשים שהיו צריכים להתקדש בזמנם. ולהפך, החודשים האלה שלא מתקדשים בזמנם, אלא ביום 31 של החודש הקודם, כלומר, באפשרות האלטרנטיבית, או כן, אז הם החודשים היותר, פחות מאירים, וזה בא לידי ביטוי, קודם כל הכלל הוא שרק החודשים מתקדשים בזמנם, בית דין מקדשים, אבל אם הם לא מתקדשים בזמנם, אז כבר בית דין לא מקדשים, אלא בשמיים מקדשים אותו, השם קורא, לא אתם קוראים את החודשים, תקראו אותם מועדם, אלא מלמעלה קוראים אותו, כי אין ברירה, אין אפשרות אחרת, ואז השם עושה את הכל, ואתה לא ממש מבין מה קורה, כן? קרא השם לחרב, קרא השם לרעב, כן? אבל אם אתה מתייצב, אז בעצם הזמן מסור בידיך, והשעה משחקת לך, לכן זה כל כך משמעותי. העניין הזה שאצל יהודי, כדוגמה לזה, יש בקידושין, לפני מתן תורה גם היו, הייתה אשת איש, היו נישואים, אבל זה רק אם בא לך, אם ראית,
מצא חן בעיניו, מכניסה לביתו והרי אשתו, וכמובן שכמה הניסויים מתפרקים באותה דרך. אבל אם אני מחליט, ניתנה תורה ונתחדשה הלכה, האדם מקדש אישה בחופה וקידושין, זאת אומרת, אני מחליט שזה יהיה טוב. וכיוון שאני מחליט שזה יהיה טוב, זה יהיה טוב. זה הכל מסור בידי, וזה תלוי בי. שוב, דיברנו על שני מושגים של קידושין, שתלויים בי. ובקיצור, הנצח, אפשר לומר, או ההמשכיות, תלויה בי. יש לי עתיד, יש לי נצחיות, כמו שאגב כתוב כאן בפסח, לדורות לכם, חוקת עולם, ובכלל, בני בכורי ישראל, כל המושג הזה של בן שקם תחת אביו, והוא נהיה בכור, וממילא הכיתי כל בכור במצרים, בכורה מזויפת, היא שייכת להיום, שייכת לעניין הזה, שכאן מתגלה בני בכורי ישראל, וזה בעצם כל התורה כולה, במידה מסוימת, אם אתה יודע שהדברים תלויים בך, ואתה הוא שמקדש את הזמנים, ולכן הכל יכול להיות טוב ויהיה טוב. למה? כי כך החלטת. והשם נתן לך את הכוח לקבוע את הזמן, את עתידות, נצח ואת הנצחיות. יש כאן גם עוד דבר של נצח, שמזים את אדם על המזוזות, אדם נקרא נצח, ויז נצחם דמם על בגדי. ידוע. יש כאן עוד הרבה מה לדבר, כי זו פרשה מאוד מרכזית, אבל אנחנו נסתפק בעניין הזה. שלום לכולכם, בהמשך שבוע טוב.